בציבור, מתודה שנכנסה לעולם החינוך בשנים האחרונות בעקבות השיתופיות שמאפיינת את ערוצי התקשורת כיום. לייק בפייסבוק, תגובה בוואטסאפ, העלאת תמונה באינסטגרם. כל אלו הם ביטויים לצורך של כולנו להשמיע קול במרחב הפומבי. הצורך הזה מחלחל גם אל תוך כותלי הכיתה, והוא עשוי לגרום להעצמת תחושת הרלוונטיות והעניין של תלמידים בלמידה. אין לך אדם שאין לו שעה, ואין לך אדם שאין לו מקום. אמרת חכמים שמתחברת למתודת הדיבור בציבור ומאפשרת לתלמידים להשמיע עמדות ודעות בזמן ובמקום שמוקדשים לכך. באותה נשימה, המתודה הזו גם מאפשרת להם לחוות למידה משמעותית ורלוונטית. אחד הדברים שאני רוצים לעודד בכל כיתה, ובעצם כל תלמיד, זה היכולת שלו לעמוד ולשתף. לענות על שאלה, לדבר, להסביר, לטעון. זה כלי. יש תלמידים שנורא קל להם לעמוד לפני קבוצה, הם מתחילים אבל לא יודעים מתי לסיים. יש תלמידים שלעמוד בפני קבוצה, להגיד, להצביע, מעורר חשש מאוד גדול. אלה ואלה צריכים הכוונה. אלה ואלה צריכים למידה של איך לדבר בצורה קצרה, עניינית, ברורה, כחלק מלעודד אותם להשתתף בכיתה או בדיונים קבוצתיים. מתודת דיבור בציבור מבקשת לייצר מרחב פומבי בכיתה או בכל זירה חינוכית אחרת, שבה התלמידים יוכלו להשמיע עמדות ותפיסות אישיות ביחס למה שהם לומדים. זה יכול להתבצע באמצעות פאנל שיתופי, שבו תלמידים דנים בסוגיה משמעותית, או באמצעות דיבייט כיתתי, שבו תלמידים מנסים לשכנע את החברים שלהם בדבר צדקת עמדתם, ולגרום להם לשבת בצד מסוים של הכיתה, או באמצעות פרזנטציה אישית של תלמיד על נושא שחקר, או אפילו באמצעות שיתוף עמדות במרחב שיתופי מקוון, כמו וואטסאפ כיתתי. כל אלה הן זירות שמאפשרות למתודת דיבור בציבור להתממש. חגי תשרי מזמנים לפתח הכיתה מגוון של נושאים לדיון בציבור. אילו נושאים עשויים להיות רלוונטיים לעולמם של תלמידים. לצורך כך, המורים שמתכננים את הפעילות הלימודית בכיתה צריכים לחשוב אילו נושאים אקטואליים שמונחים על סדר היום הציבורי, הכיתתי או הבית ספרי מתחברים לאחד מחגי תשרי. לעתים מושג עשוי לעורר קונוטציה להקשרים עכשוויים שמעסיקים את התלמידים. הנה דוגמה לכך. נחשוב על הסוכה. סוכה משמשת כבית ארעי, זמני, בניגוד לבית שמסמל את מקום מושבו הטבעי והקבוע של האדם. נוכל לקשור זאת לאירועי הפליטים והמהגרים שנטשו את מקום מושבם הקבוע וחיים במציאות של בית זמני. נוכל לפתח בכיתה דיון פומבי שנוגע בשאלות יסוד של הנושא הזה ולהזמין תלמידים להביע עמדות אישיות. אז הדרך לפתח מסגרת של דיבור בציבור, שבה תלמידים ישמיעו עמדות אישיות לגבי נושאים רלוונטיים שמתחברים למושגים שונים בחגי תשרי או לרוח חגי תשרי, היא באמצעות חשיבה מעמיקה על מושג שקשור מצד אחד לחגים, והוא יכול מצד שני להתחבר גם לאירוע אקטואלי בכיתה או בזירה החינוכית. לסיכום, באמצעות דיבור בציבור במסגרות שונות, פאנל, דיבייט כיתתי, פרזנטציה, שיתוף במרחב מקוון, יביעו תלמידים עמדות אישיות לגבי נושאים אקטואליים ורלוונטיים לעולמם. כך עשויה להתחדד תחושת המשמעות והעניין האישי שלהם בלמידה. הם יוכלו להתוודע לעמדות של החברים שלהם, לטפח כישורי דיבור, הקשבה ותגובה מכבדת. חגי תשרי מביאים איתם לכיתה עושר של רעיונות ליצירת מרחבים של דיבור בציבור רלוונטי לעולמם של תלמידים. בואו נדבר על דיבור. אנחנו, אולי בגלל שאנחנו קצת יותר מבוגרים, אולי אנחנו כבר קצת דור מיושן, אומרים שהדור הצעיר לא יודע לדבר. כל מילה שנייה שלו זה כאילו או וכאילו, סבבה, אחלה. זה יכול להיות נורא נחמד. אבל אנחנו יכולים לתת להם אלטרנטיבות. מה יקרה אם אנחנו במקום להגיד להם סבבה, נגיד נהדר, נשמע מצוין. או במקום להגיד וכאילו, להגיד יכול להיות שיש לנו אפשרות נוספת? יש אלטרנטיבות. אני חושבת שאם נלמד אותם גם לדבר, אנחנו נראה תרבות אחרת בכלל במדינה. לא יעצור אותך נהג באמצע הרחוב,
ויעשה לך איזה סימן כזה של אגרוף של, ויגיד, מה אתה מדבר? מה אתה רוצה? למה אתה מדבר ככה? זה התפקיד שלנו. אנחנו, מורים, יכולים בדברים כל כך פשוטים, קצת לעשות העלאה והרמת הרמה של הדיבור היום-יומי. הנכדה שלי קוראת לזה, סבתא, בואי נדבר בשפה גבוהה. חישבו על מושגים שקשורים בחגים ושחוברים לנושאים כיתתיים או ציבוריים, והזמינו את התלמידים להביע דעות בפומבי במסגרות שנועדו לכך. אז מהו הנושא הראשון שהייתם בוחרים?